בסגנון. נו? איך לדוגמה בחיים לא היה אייפון, נניח. אגב, הוא נצא סתם דוגמה, לא משנה. אני לא מבין את השאלה שלך. יש פתאום אייפון, פתאום יש אייפון, מאיפה זה הגיע? זה לא היה אף פעם. לקחו את הפלסטיק, אם חיברו, נהיה אייפון. אבל מאיפה זה אייפון? האייפון, המושג עצמו... אייפון, קראו לזה אייפון. אבל למה קראו? מאיפה זה הגיע כבר? למה זה? חשבו אנשים, חשבו. תשאל אותם, תשאל אותם. תשאל, למה קראתם לזה אייפון? נתנו לך את התשובה. כן, אבל מאיפה זה הגיע? האייפון, שתי מילים, אני בטלפון. לא, זה לא קשור. אתה מוקד באייפון, ולעשות מאחרה את האייפון. מאיפה זה הגיע? זה לא היה קם לפני כן. היה קיים. איפה זה היה קם? היה, בפוטנציאל. אתה רואה? רוצים לדבר. זהו, זה בפוטנציאל, כל הזמן. כל הזמן בפוטנציאל. היה קם כאופציה. ואתה רק מתגלה. אתה עוד מתעסק באופציה, אתה צריך להבין את זה. יש אופציה. יש מעוף אופציה. טוב, מה? רגע, אתה לא יודע כל האופציה? אני אגיד לך למה, הגענו לנקודה שאתה תינוק, נולדת, אמא שלך עומד מולך, מבחינתך אתה לא רואה שום דבר, פתאום אתה מזהה שזאת אמא. אתה מזהה שזאת אמא? לא יודע מה אתה מזהה. אתה רואה צורה, אתה רואה צורה שאומרים לך, זה אמא, זה אמא, זה אמא. אם היו אומרים לך שלוש זה אמא, היית אומר גם זה אמא, גם זה אמא. אבל מבחינתי באותו רגע, מה שהכניס לך לראש נתפס. רגע, תן לי להכניס גם טופשת. מבחינתי אם אתה רגע מהכלום, למה אני אומר את הפשט שלא צריך לחזור על זה? מהכלום נהיה פתאום משהו. זה לא כלום. הלכה בראש כבר את כל האופציות, והאופציה הזאת נתפסה. אבל האופציות היו קמות גם קודם. שהייתי תינוק? כן. לפני שהראיתי מילה אחת? כן. כן. כל האופציות היו קמות, מה אתה חושב את זה? אני חושב שאני יותר מחמיר. מה, אתה לא מבין את ההיגיון? אם לא הייתה אופציה, זה לא היה קיים? לא מתקיים? לא נולד? אל תסתבך, אופציה חייבת להיות קיימת תמיד. למה? כי אופציה. למה? יכול להיות שיש אופציה שלא קיימת. יכול להיות שמשהו נהיה בלי שהוא היה אופציה? יש רק דבר... לא, אל תסתבך. לא יכול להיות שאין אופציה. לא אכפת לי אם זה נהיה, לא נהיה, כן נהיה. אופציה תמיד קיימת. לא משנה בכלל מה נהיה, מה לא נהיה, כן נהיה, איך נהיה, מה נהיה, לא משנה. אוקיי. האופציות תמיד קיימות. עכשיו בוא ניקח אלף תינוק. אין אפילו אופציה אחת שלא קיימת. כולם זה קיים רק בלתי אופציה. ודווקא האופציה לא תמתעוררת. אין אפילו אופציה אחת שלא קיימת. הבנתי. זה אתה מבין? כן. יכולה להיות אופציה שלא קיימת? אתה יכול לדמיין אופציה כלשהי שלא קיימת כאופציה? אז הוא שאל את המניע של האופציה הזאת. זה אומר שאין לך חוש דמיון. איזה אופציה לא יכולה להיות? יש אופציה שלא קיימת. לא. מצד השכל? נכון, איזה אופציה לא יכולה להיות? לא יכול להיות שגם יש וגם אין בו זמנית. זה אופציה שלא יכולה להיות. כל האופציות יכולות להיות. הדבר היחיד שיכול להיות שזה גם יש וגם אין בו זמנית. הדבר היחיד כל מה שאתה יכול לדמיין קיים כאופציה. כל מה שאתה יכול לדמיין קיים כאופציה. נכון. מה שאתה לא יכול לדמיין לא קיים כאופציה. מה אתה לא יכול לדמיין? דבר מהיפוכו. אין אפילו אופציה כזאת. אופציה לא קיימת אם אני לא יכול לדמיין אותה? כן, לא קיימת. לא קיימת? לדמיין ואופציה זה אותו מילה. דמיון ואופציה זה אותו מנגנון. המילה מדמיין והמילה אופציה זה אותו מדבר. תראה, אני... אתה מדמיין את מה שאפשר או אפשר את מה שאתה יכול לדמיין? איפה בא הדמיון? ואני שאלתי לא קיבלתי תשובה. כל הזמן קיים. מה היום? ממה הוא נוצר? רגע, אבל מה אתה לא יכול לדמיין? דבר מפורחו. לכן אפילו כאופציה זה לא קיים. אבל אם יש לך דמיון מספיק חזק, אתה יכול לדמיין מחוץ לדמיון. אי אפשר לדמיין דבר מפחו בו את המונה אחרת? דיין את הנושא. מאיפה אתה יודע את זה? תבדוק. אה? לא, אני שואל אותך, איך אתה יודע? כי זה הלימיט, זה הלימיט של הדמיון, זה הלימיט, זה הלימיט. הלימיט של השכל. הלימיט של השכל. השכל לא יכול לדמיין דבר מפחו בו זמנית. הוא יכול לדמיין דבר מפחו משולב. אתה יכול לדמיין את קושי חצי ריקה, חצי מלאה. אתה לא יכול לדמיין קושי רק מלאה ורק ריקה. למרות שהשכל נמצא כל מה... תבדוק, תבדוק. אתה לא יכול לחשוב מחשבה כזאת. אתה יכול לחשוב על קוס ריקה. אתה יכול לחשוב על כוס מלאה, אתה יכול לחשוב על כוס חצי ריקה חצי מלאה, אתה יכול לחשוב על כוס שהיא רק ריקה ורק מלאה בו זמנית? אני יכול לדמיין, הבנתי. אתה יכול לדמיין? שהיא רק ריקה ורק מלאה בו זמנית? כן, אבל... בו זמנית. יש לה אלפית. לא בו זמנית, לא בו זמנית. אני מתכוון שני רגעים שונים. פיצות כזה. אי אפשר לדמיין את זה, אי אפשר, זה לא יכול להיות, זה אפילו אופציה גם כזאת. אפילו אופציה כזאת. אז זו התשובה, בגלל שיש לו את זה באופציה, בתינוק, זה אמא שלו מתגלה לו. כל הזמן זה קיים, כאופציה, אבל זה אחת מהאופציות. כן? נשאלת השאלה אם בכלל זו אמא שלו. אה?
אם זה אימא שלך. הרי אופציה זה דבר בלתי מוגבל. נכון. חוץ מהדבר מהיפוכו. דבר מהיפוכו זה לא. אבל כמות האופציה זה יהיה סופית. נכון. עכשיו שתיקח 1,000 תינוקות, מתוך כמויות אופציות סופיות, דווקא האופציה הזאת מתעוררת, למה? לא לבד את השאלה. אצל כולם מתעורר, אצל ה-1,000 תינוקות האלה, מתעורר להם האופציה... איזה אופציה? שלזהות צורה מהכלום. לא, זה מה שאני אמרתי. אני נולדתי עכשיו, יצאתי מאמך ממי, אני לא יודע כלום. אתה לא יודע כלום? יש לי סעד ש... אתה יודע, לא, יש לך ידיעות. לא, יש לי פוטנציאל שלך. לא, יש לך, לא. יש לך לדוגמה ידיעה שיודעת לזהות שדבר מפוחו בזמנית זה לא יכול להיות קיים. אתה כבר יודע משהו, אתה יודע... אני יודע, לא... בחוויה נגיד שכואב לך, אתה יודע שזה כואב, שזה לא כואב. ואיך אתה יודע את זה? תבדוק, אתה נותן לו מכה, הוא בוחר. איך, אתה יכול לשאול את התינוק? כן, אתה יכול לשאול אותו. איך אתה שואל? הוא יכול גם לדבר, איך הוא מדבר? באמצעות צלילים. אם אתה צובט אותו, וכאילו דיברת איתו באמצעות מגע, יש לו חושים, נכון? תינוק של הולד יש לו חושים, יש לו אינפוט של חושים. יש לו אאוטפוט של אאוטפוטים. הוא יכול לדבר, לצעוק, לבעוט, לזוז, זאת אומרת, הוא מדבר בשפה אחרת. הוא קולט מידע דרך החושים, והוא גם מדבר באמצעות הגוף, באמצעות תנועות, באמצעות צלילים, באמצעות מצמוץ בעיניים. אבל התנאי לזה... זה שפה, הוא מדבר מהרגע הראשון. התנאי לזה... הוא מהרגע הראשון כבר מדבר. אבל בלי השכל שלי אני לא יכול לדעת. מה? בלי השכל אני לא יכול לדעת. מה זאת אומרת? אני נזקק... עכשיו יש לו גם שכל שמנתח, שמנתח את האינפוטים ואת האאוטפוטים. כל מה שאתה אומר עליו, אתה אומר באמצעות השכל שלך. אתה מתאר באותו רגע את השכל שלך, לא את התינוק. לא, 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 את התינוק. את התינוק? איך אתה מצליח לראות את התינוק? אתה יכול לראות אחרת? אתה יכול לראות אחרת? יש לך הסבר אחר? אין הסבר אחר. אבל אתה חייב את השכל שלך באותו רגע. נכון. מה אתה חייב באותו רגע? אני עכשיו רואה את התינוק ואני צובט אותו. לא, רגע, רגע, תקשיב, תקשיב, אל תסתבך, תינוק ואתה זה אותו דבר, אני אסביר לך מה ההבדל, מאוד פשוט. התינוק ברגע שהוא נולד, יש לו בדיוק את השכל שלך, אותו דבר. הוא יש לו את כל האינפוטים שלך ואת כל האוטפוטים שלך, אותו דבר. שהוא נולד, יש לו אינפוטים, מה האינפוטים שלך? דרך חושים, גם הוא דרך חושים, מה האינפוטים שלך? אותו דבר, גם הוא אותו דבר, מה ההבדל? אני אסביר לך מה ההבדל, נגיד למה התינוק לא יודע לדבר ואתה כן יודע לדבר, מה ההבדל? אסביר לך, מה זה לדבר? מה זה לדבר? לדבר זה צלילים ברצף מסוים. עכשיו גם התינוק יודע לדבר, אבל מה שקורה שכשהוא קולט, כשהוא אומר צליל מסוים, אז קורית תגובה מסוימת. אז כל פעם שהוא רוצה את התגובה הזאת, הוא רוצה לחם, הוא אומר לחם. עכשיו בסוף הוא עושה, צעק. אמרו לו, אתה רוצה את זה? תגיד לחם, הוא לא הצליח. עוד פעם, לחם, או, נתפס. עכשיו למשל, מהרגע הראשון שהוא נולד הוא כבר ידע לדבר. הוא רק דיבר בשפה לא ברורה, בלנה. דרך אגב, התינוק הזה שגדל למד לדבר, אחרי 20 שנה, 30 שנה שהוא כבר יודע לדבר, אם הוא הולך לסין, נגיד לו זה תינוק, הוא לא יודע לדבר. ואם עכשיו אומרים לך אחד סיני, תגיד לו תינוק, הוא לא יודע לדבר, הוא לא יודע מה הצלילים האלה. תבין? למה? כי זה רק אזורים גיאוגרפיים, אבל מה שונה תינוק מילד, מאדם בוגר סיני, או מה אתה שונה מתינוק סיני בסין? התינוק זה בן אדם לכל דבר ועניין, עם שכל, עם רגשות, עם תחושות, עם יכולת דיבור, יכולת הבאה בכתב, יכולת הבאה, לא מה שאתה רוצה. זה אלוהים, כל מצב. מה זה יכולת הבאה בכתב? איך אני יודע? תביא לו עץ, שינו באצבע, כך, אני אמור להביא את זה בכתב. אתה יודע את המחשבה שלך. מה? אתה יודע את המחשבה, אתה... תגיד לי, אנחנו מדברים על מה, על תינוק. איך אתה יודע שיש פה תינוק? אתה זוכר שלקחת נייר? איך אתה יודע שיש פה תינוק? פעם אחת לקחת נייר, קראת אותו, אמרת, תגיד לי, איך אתה יודע שזה לא כואב לו? אולי זה השפה שלו. לא הבנתי. לקחת נייר, קראת אותו. כן. הנייר רשמי הערה של קריאה. נכון. אמרת, איך אתה יודע, מישהו דיבר איתך על צמחונות. נו. איך אתה יודע שהנייר לא כואב לו, נו. אולי זה כואב לו כמו של הזה. נכון. אתה לא יכול לדעת. לא, אתה יכול לדעת. איך אתה יכול לדעת? אתה יכול לדעת, שאתה לא יודע. אתה יכול לדעת, שאתה לא יודע. אותו דבר לגבי. לא, סתם, זה לא נכון. אני יודע שזה כואב לו אותו דבר. איך אתה יודע? למה? כי הצורה שלך דומה לשלו?
אני משתמש בכלים שלך. אני אסביר לך. וואלה, לא שאתה תשתם, אתה מהם הרי. בסדר, יתפסו אותך. אני הייתי על מקמה. אבל לא בארץ מהמידה. יום אחד אתה תתפס, ואז אתה צריך להגיע את הכל. תנסה. אני אדבר לך אחרי כבר חודשיים. תנסה. אבל עכשיו אני אתפוס אותך. תנסה. אני אסביר לך, אני אסביר לך. אם אני לא יודע שלגיאר זה כואב, אני גם לא יכול לדעת שלא זה כואב. נכון. נו. אין בעיה, אז תחליט, או שאתה אומר רק אני יודע. שאלה שאלה תינוק, ושאלה תשמע, אני לא יודעת את התשובות. לא, אבל אז אני גם... שואל לך איך התינוק פתאום מכלום, וזה היה משהו. תינוק, חלק, אני רוצה להסביר לגבי הנייר. אם יבוא בן אדם ויגיד, תקשיב, אני יודע שלי זה כואב, שאר האנשים לא יודעים, מבחינתי זה נייר בצורת בן אדם. אוקיי, מבין. אבל הוא מתחכם, אומר, לא, לצורה הזאת זה כואב, לצורה הזאת זה לא כואב. אני אומר, מי החליט לפי הצורה? זה הנושא. אז מה התשובה, זה כואב לך שחוטים אותה או לא כואב לך שחוטים אותה? זה כואב, אני אראה לך, זה כואב לו, אם הורגים אותו. ובן אדם, אם פוגעים בו, זה כואב לו? אני בשביל לדעת את השחקת מה אתה חושב? אני זה לא צריך לחשוב בשביל זה. טוב, ומה אתה חושב? אני חושב שכן. אז אני גם חושב שכן. אז זאת אומרת, אני אשתנו מתארים את המחשבות שלנו. מה אתה רוצה? מה זה קשור עכשיו? מה זה קשור? מה זה קשור? מה זה קשור? אתה עובר תמיד ללופ, אתה לא ללופ, אתה תמיד עובר ל... רגע, אבל זה רק מה שאני חושב עליו. אני לא יודע שתינוק מבין את זה, אני רק חושב את זה עליו. נגיד לך למה זה קשור. עכשיו, קשור לשעה הקודמת, שדיברנו על שיש לי שאלות שאני עוד לא יודע אותן, אבל אני צריך לשאול שאלות. למה אתה לא לויאלי עם עצמך? אני אסביר לך. אנחנו מדברים על התינוק. עכשיו אתה מנסה להעלות את רף האמת. אתה אומר, אני לא יודע שהוא מבין, זה מה שאני חושב עליו. נכון? כי אתה מנסה להיות אמיתי, לעשות מדויק. נכון? נכון. אבל למה אתה לא מספיק מדויק? כי אם אתה מספיק מדויק, אז גם זה שיש פה תינוק, זה לא בטוח. זה רק אתה חושב שיש פה תינוק. נכון. בסדר, אז הכל אני חושב. אז הכל, אז לכן אתה מזכיר את זה. כל מה שאנחנו מדברים זה מה אני חושב, אני חושב שיש פה תינוק, אני חושב שאני רואה אותו, אני חושב שאני חושב, אני חושב שאני שומע אותו. אולי הוא לא זז, לא, לא, כי אתה נגד את הסוף. מישהו אמר לך זה שולחן? לא, תגיד, אני חושב שזה שולחן. אתה רוצה להקשיב? ברור זה שיכול להיות שזה גם לא. לא, בשבילך בוא תקשיב. בשבילך בוא תקשיב משהו, בשבילך תקשיב. כשאתה רואה את התינוק, ואתה אומר לי, זה רק מה שאנחנו חושבים עליו. מה אתה מפקשש? כאילו זה שהוא צועק, אנחנו שומעים. הבנתי שגם יש פה תינוק, זה גם משהו שאני חושב. זה שיש פה קיר, הכל זה מה שאני חושב, לכן אין טעם להזכיר את זה. אתה מסכים איתי שאין טעם להזכיר את זה? כאילו, אם אתה אומר, זה רק מה שאני חושב, אמרת שיש טעם להזכיר את זה. גם אני חושב שיש טעם להזכיר את זה, אבל תזכור שזה על הכל. אז אני מזכיר את זה, אז קראו לי שאין טעם להזכיר את זה. לא, אני אסביר לך, אסביר לך. אנחנו רואים פה תינוק. עכשיו, שנינו מסכימים שאנחנו חושבים שאנחנו רואים פה תינוק. ושנינו רואים שהוא מדבר, אז אנחנו חושבים שהוא מדבר. ואני חושב שאני מדבר איתך, ואני חושב שאתה מבין אותי, ואני חושב שאני אומר לך שהתינוק מבין. ברור שזה אני חושב. לא צריך להגיד את זה. לא, מה אני בא להגיד? אבל אתה אומר, לא, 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 לא. אתה רק חושב את זה. מה זאת אומרת, עכשיו נזכרת? אנחנו גם זה, גם זה שאמרנו את המילה תינוק, זה רק אני חושב שזה תינוק. אולי זה מיכל פיל ואני מדמיין תינוק. אתה כאילו נכנסת, אתה כאילו... אני לא יכול להפוך את הפילים האלה של זה. זה היה פעם, זה לא היה לו הגלון של פילים. כי בקסמים, אני אסביר לכם את הפילים, כי בקסמים תמיד את מה מעלינים? פיל. למה? זה פיל ארנב גדול, אתה אומר, לא יכול, איפה נעלם? לא, זאת אומרת, ארנב, אולי איך נשאר לו... אני יכול להגיד לך, שאומר, תמיד בקסמים תמיד מעלינים פיל, אני בחיים שלי לא הייתי בקסם שמעלינים פיל. תפתח ביוטיוב, מעלינים פיל. אז עוד לא היית מספיק קסמים. להגיד אני יכול גם. להגיד אני יכול גם. מה להגיד? שיש מלא קסמים שמעלימים את זה. תבדוק, אבל ככה זה בכלל, תבדוק. אני אומר לך שמעלימים מטוסים עם אוניות. סבתי. נכון, אבל מטוס. אני לא ראית? מה? אני ראיתי. אני גם יודע גם איך העלים אותו. אה? אני יודע איך העלים אותו. אתם יודעים איך העלים אותו? מה, שמו מסך כזה? לא, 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 לא. אז אני אסביר לכם, כל הסביר, אני אסביר לכם, תבינו את השכל, אני אסביר לכם איך הם מעלימים פילים ומה שאתם רוצים, בניינים, איך מעלימים, ואחר כך תבינו את השכל שבדבר שקשור להם, לא רק מטוס, זאת אומרת מטוס, אולי הוזיזו אותו, אולי פה, אולי שם, בניין, בניין מעלימים, איפה הוזיז את הבניין, מי הוזיז את הבניין, איך הוזיז את הבניין, אני אסביר לכם,
כל הקסמים האלה שמעלילים פילים, מטוסים, בלנים, אף אחד מהם לא משודר בלייב. מה אתה יודע? אף אחד לא בשידור חיים. לא, אתם תמיד מצלמים מראש, לוקחים שחקנים, אומרים להם תעבדו, כסף ישמר, עכשיו מצלמים את הבניין, ואז עושים אפקט של המצלמה, שהמצלמה זזה לאגף של בינה רגילה, אתה רואה לנו את הבניין. עכשיו, האנשים קודם עמדו מול הבניין, עכשיו אומרים, טוב, סובבו לשם, כאילו שזה הבניין, תגיד איפה הבניין, מה זה כאילו, הבניין נמצא שם. אתה עושה את זה בצלם? תבדוק את זה. רגע, אתה רוצה להגיד שלי. וזה מה השכל שיש בדבר, שאתה אומר, אני לא רואה אותו. מה אתה לא רואה אותו? הוא עדיין פה, אתה רק לא רואה אותו. זה אותו דבר בדיוק, הבניין פה. רק הם הסתכלו לשם, עשו דברים, כאילו הוא שם. עשו את זה יותר חריף, כביכול בשידור חי, על אחד שפולך על המים. לא עשו. צילמו. אף אחד לא בדק את המים בשידור חי. לא. תנס מים, תבדוק. לא, אבל אחר כך נכנסו לפירוק של זה, וכל מי ששחה בבריכה ידע, והיה מין מגע של איזה שחור. נכון, נכון. הוא הלך על המים, הבחור הזה, וזה היה מלא חבל על הזמן. נכון. שאלה לי לך. אז הבנתי למה ישו הלך על הכנרת. הוא הלך על הכנרת, הוא... שאלה בהקשר. רגע, לא, בוא נסיים עם הנושא הזה, עם הפוטנציאל. זה השאלה. לא, אבל בוא נסיים, אוקיי, על הנושא הזה? כן. אוקיי. כשאתה אומר, אני שמתי לב שכרגע אתה הבדלת ממה שהבדלתי לך, שהבדלת בין פוטנציאל לבין כרגע מה שלא פוטנציאל. עוד פעם. אתה, ממה שאני, אני הבנתי לך שאתה עשית הבדלה בעצם בין הפוטנציאל לבין מה שכרגע נמצא. משהו בסגנון. עכשיו, אני... מה ההפך של פוטנציאל? אם יש מילה פוטנציאל, זה משהו שהוא לא פוטנציאל. זה לא פוטנציאל. מה זה לא פוטנציאל? אוקיי, לדוגמה. מה? אוקיי, זה שהוא אפילו לא פוטנציאל, או שממש אתה פוטנציאל. כן, זה. אז מה זה קוראים למשהו של פוטנציאל ממומש, נגיד? כן, מצוי. אוקיי. אוקיי. בכוח המפועל. אוקיי. נו. אז זהו, אז אתה עושה את ה... אני ראיתי ששמתי לב שאתה עושה את ההתרון לא עבור בפוטנציאל. אבל אני אומר, מה זה פוטנציאל? למה לא בממשי? למה עכשיו כרגע הכל נמצא? אבל זה לא נמצא, מה זה למה? אתה לא נמצא, אין פרפילה. אני אמרתי שאתה לא... אתה לא מבחין בפיל. אתה לא מבחין. אתה לא רואה, אם אני לא מבחין, זה אומר שהוא פחות נמצא מהשולחן. מבחינתך. אם מבחינתי הוא פחות נמצא, זה אומר שהוא פחות נמצא. למה? כי יש מספיק שיש מישהו אחד שפחות מבחין, אז הוא פחות נמצא. זה נכון. הוא נמצא, תרכז, הוא נמצא לא במציאות אינסופית. הוא נמצא לא באינסוף. למה? כי מספיק שיש תודעה אחת שיכולה לדעת, לא לדעת שהוא קיים, אז הוא לא נמצא, הוא לא מחויב במציאות. כי יש מישהו שיכול לדעת שהוא כן. אז הוא לא יודע, הוא נמצא פחות. אם אני לא יודע שהוא נמצא, זה אומר שלא מחויב שהוא יהיה קיים. כי אם מחויב שהוא יהיה קיים, לא יכול להיות שאני לא יודע שהוא קיים. כתודעה. כן. אם אני לא יודע שיש פה פיל, זה אומר שלא מחויב שיש פה פיל. אז אתה רוצה להגיד שאם אני יודע שיש פה פיל, כל התודעות שסביבי, או אמורות להגיע לאותם... אם חייב, אם בטוח יש פה פיל, כולם צריכים לדעת. אם מספיק יש מישהו אחד שלא יודע, סימן שלא חייב שזה נכון. אם זה 100% נכון, אז איך אם יש מישהו שיכול לחשוב אחרת? זה מה שמוביל לשום דבר. אם זה באופן אובייקטיבי נכון, אז איך יש מישהו שיכול לחשוב אחרת? נכון. אבל מספיק, זאת אומרת שיש מישהו, נגיד עיוור, אם עיוור יכול לא לראות את זה, סימן שזה לא בטוח נכון. מה בטוח נכון? שום דבר. שאו שיש או שאין. אנחנו עדיין בשכל. אם יש פיל, לא יהיה פיל, לא יודע. אבל אתה יודע מה מחויב? שאו שיש או שאין. כי אין אף אחד בעולם שחושב שגם יש וגם אין. זה מחויב. בשכל זה מחויב. וגם זה לא מחויב. למה? כי אתה יכול לחשוב בלי שכל. טוב. אתה יודע מה הדוגמה של חושב בלי שכל? כל דוגמה שתבחר היא טובה באותו מידה. כי זה בלי שכל. לא הבנת? לא. מה אתה רוצה לחשוב? תחשוב! אני לא רוצה לחשוב, תחשוב! אתה רוצה דוגמה למה אתה לחשוב משכל? אתה רואה בפיל? לא. תדמיין שיש פה. למי אתה? תדמיין שאין פה. לא, אבל בו זמנית. אה? בו זמנית. לדמיין שיש ולדמיין שאין? בו זמנית, אבל באותו רגע. לא מצליח. עכשיו, אתה רואה את הפס הזאת? תדמיין שהיא מלאה לסוף. תדמיין שהיא מלאה לסוף. אם זה פיל, פה. זה, אני נכנס, אין פיל. מה אתה רוצה? בתוך כדי הליכה. לא, אתה תדמיין שבו זמנית שהוא נמצא ולא נמצא. אתה... תקשיב, אתה רואה את הכוס הזאת. החשיבה היא... אתה רואה את הכוס הזאת. אתה יכול לדמיין אותה מלאה לסוף.
אתה יכול לדמיין את הרקע עד הסוף? כן. יש שתי תמונות שונות, אבל איך אתה מדמיין? אתה פשוט שם תמונה כזאת, תמונה כזאת. אתה כאילו שם פה תמונה, תמונה. עכשיו, אתה יכול לדמיין את שתי התמונות האלה, תכניס אותו לאותו פריים. תכניס את שתי התמונות האלה לאותו פריים. אוקיי. רק אחד נדבר, רק אחד. מה יצא? אחד. אה? אחד, תכניס את שתי התמונות. צלם מכוס ריקה, צלם מכוס מלאכת, בלי שכל, אם לא יהיה לך שכל תוכל לדבר את שני מוזמנים. הנה, זה נקרא לחשוב בלי שכל. אתה חכם מדי, זאת הבעיה שלך, אתה לא יכול לחשוב גם יש וגם אין. אתה מבין, אתה לא מצליח, יש או אין. תקשיב, שתחרר. הנה, אתה לכם דוגמה, מסך. אז מה חידוש, לא הבנתי, זה קיים מאז שהוא מתאמין, אז מה אתה מחדש עכשיו? זה חדש, הפצה שאני אראה לתמונה באותו מעמד של יש ואין. אז מה אתה? זה קיים כל הזמן. מה קיים כל הזמן? כשאני רואה חצי תמונה בנפרדות. אתה כרגע, כשאתה רואה כוס מולך, אוקיי. אתה או שאתה מדמיין ריק, או שאתה מדמיין מלא, או שאתה מדמיין חצי חצי. באמת, קיים. אבל אתה לא מדמיין בו זמנית, גם ריק, גם מלא, גם חצי ריק, גם חצי מלא, גם שלושת רבעי מלא, גם בו זמנית את כל הפרד, כל לא האופציות. אני לא יכול, זה קיים, אז אני אומר... אז אני נותן לכם את היכולת שתוכל. אני מלמד אותך, יפה. מה אמרת? הפסתי. מה שמה? כן, הוא ייתן לי, הוא ילמד אותי לראות את זה. בו זמנית. בו זמנית. עכשיו, רגע, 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 זה לא רק ריק, בוא נעשה לך טוב ותוכל. דמיין את זה ריק, דמיין את זה מלא, דמיין את זה שלושת רבעי מלא, שלושת רבעי ריק. עכשיו, את כל התמונות האלה תעבב לי לתמונה אחת, ושעדיין אני אוכל להבדיל ביניהם. ושזה יהיה באותו פריים, ושאני גם אוכל להבדיל. זה כמו התמונה הזאת... עכשיו, מה זה נוטש? שיש בכל פסיפס את הכל בפנים. דומה, כן. אבל זה לא בדיוק, כן? זה כאילו רק אבל תלוי מאיפה אתה מסתכל. זה הגדול והקטן... כן, תלוי מאיפה אתה מסתכל, כן. מאיזה זווית? לזה אתה מתכוון? לא, זה אחר, אני אסביר עוד פעם. באותו פריים בווידאו, קח את התמונה, באותו פריים תכניס לי את כל התמונות, ואני רוצה גם שלא יצא שחור, ואני רוצה שאני אוכל גם להבדיל, ושזה גם יהיה על אותו פריים. שיהיה לי גם נפרדות וגם אחדות בו זמנית. וזה מחשבה? מחשבה? כן. זה מחשבה? יש לך זיכרון? כן. יש לך זה זיכרון למחשבות מהסוג הזה? כן. אבל איך אתה יכול לחבוד? כי ידעתי שאתה רוצה שאני אגיד לא, אז אמרתי לו כן. אני הבנתי את זה. אני יודע, אתה לא יודע מה אני רוצה לשאני אגיד. אתה חשבת שאני יודע מה אני רוצה להגיד. לא, לא. אתה חשבת שאני חשבתי. לא חשבתי בכלל, אני... יש לי להקשיב. טוב, אני הבנתי, לא יודע איזה אנשים פגשתם, כשאני שואל עם השאלה, אני שואל את זה כאילו אותך אמיר, אני לא אמרתי את התעלילות. מה, אתה לא מאמין לזה? טוב, עכשיו, רגע, ומה זה נותן? כן, אז מה זה? לך, מה זה נתן? טוב, הנה, כוס מלא ריק, מלא ריק, ריק, מלא, מה זה נתן? אני מסביר לך. אתה עכשיו, החוויות שלך הן חוויות קיצון. הם חוות קיצון, או שיש לי, או שאין לי, או שאני עשיר, או שאני עני, או שאני בריא, או שאני חולה. אז אני מסביר לך, אני מוסיף לך עוד חוויה, שתהיה לך חוויה שאתה הכל, ויש לך חוויה שאתה גם חולה, גם בריא. היום, שאתה נגיד, פתאום נכנס ברכב, דוגמה נגיד, אתה עכשיו כל כולך נכנס ברכב. אתה לא יודע שבכלל עכשיו אתה המשכת את הנסיעה. מה המשכתי את הנסיעה? אני עכשיו לא בים, אני פה. המוח שלך, הרגע שקורא לך איזה דבר רע, אתה נעול רק עליו. רגע, מה אתה צריך לתוק כזה שאני אהיה בחוויה הזאת שנכנס במישהו? אתה מבחינת עוד, אבל אני אמשיך. לא, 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 אתה מבחינתך צריך להרגיש כאילו עכשיו אתה לשפת הים התיכון. עם הרב שקיבלתי. תוך כדי מלחמה. אבל גם הפוך, גם הפוך אבל. כשאתה בים... אני מרגיש שאתה... זה כבר היה קצת מהזור. אני מסביר לך. אתה רציתי משום משפטה? אבל אז... שמה אתה לקחת אותי? לשם. לשם, להוציא אותך משום משפטה. כן, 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 יפה. לזה קוראים להיות אלוהים. למה להיות אלוהים? כי אתה תמיד בכל החוויות. אז איך אתה... מה זה אלוהים? מה זה אלוהים? אלוהים הכוונה? הכל. מה שנמצא מחוץ, משהו, הכל בו זמנית. בו זמנית, כן. זאת אומרת שאצל אלוהים זה מלא, ריק, יש, אין, גם, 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 כל בו זמנית. כל המצבים לפני המפץ הגדול, אם הייתי מסתכל לפני המפץ הגדול, אם הייתי בודק, אז אתה בו זמנית גם מקבל מכות וגם יושב בים. בו זמנית. עכשיו אני רוצה שתצליח לראות את המצב גם דרך הלפני המפץ. זאת אומרת, אתה כאילו רואה את השולחן כמו שהוא היה לפני שהוא היה. זאת אומרת, כמו שהוא...
עכשיו, זה לא רק לפני שואה, זה כמו משהו עכשיו במהותו. כי מהותו נשארה. אתה אומר, תן לי להחליט מילה אחת שיצטרך את הרוח. אני טמבל, אני הייתי במקום החברון ברצת. פוטנציאל של מלא, פוטנציאל של שלושת רבעי מלא, פוטנציאל של 98% מלא. אני אומר לך, תראה את זה לפני הפוטנציאל, במקום שבו עוד אין הבדל בין האופציה לאופציה. אתה מבין את ההבדל? אתה, זה לא פוטנציאל, פוטנציאל זה קטן עלינו. אני רוצה שתראה את זה בלפני הפוטנציאל, מקום שעוד אפילו פוטנציאל אין. תראה, זה כוס ריקה או מלא. עכשיו, הפוטנציאל, עכשיו בפועל, או ריק או מלא או חט או אחר. בפוטנציאל, גם ריק, גם מלא, גם זה, גם זה, אבל לא בחד אבל במקביל. אני אומר לך, תלך למקום שלפני שזה היה פוטנציאל. רמת הפוטנציאל זה הכל במקביל, זה לא בגלל. לא. זה לא פעם זה. אוקיי. הפוטנציאל יש את הכל. כן, לא, אבל גם הפוטנציאל הם נפרדים. כי אם לא נפרדים, אז מי החליט שזה פוטנציאל? זאת אומרת, גם, אבל בפוטנציאל כבר יש לך כבר הפרדה. זה פוטנציאל אחד, פוטנציאל שתיים, פוטנציאל שלוש. אם אתה לא אומר את הפוטנציאל, ואתה לא מציין. אבל הם בו זמנית. אבל יש פה תחכום, כי הם גם אחד והם גם נפרדים. הם גם בו זמנית והם גם נפרדים בעצם, כי הם שונים. נכון. אבל זה הפוטנציאל. אז יש... לא, אז אני לא, אבל תסתכל גם כפוטנציאל. לא, אסביר לך למה לא. אסביר לך למה לא. כי גם בפוטנציאל יש דבר שלא קיים. מה? אין פוטנציאל שזה יהיה גם וגם בו זמנית. הוא גם נפרד. הפוטנציאל יש אופציה שזה יהיה ריק. הפוטנציאל עצמו זה קיים גם וגם לא. הפוטנציאל של המציאות הוא מוגבל. יש אופציה שזה יהיה ריק, יש אופציה שזה יהיה מלא, יש אופציה שזה יהיה חצי חצי. אבל בפוטנציאל אין אופציה שזה יהיה גם וגם. בו זמנית. אין אופציה כזאת. אין אופציה, תעבור באופציה, לא נמצא את האופציה הזאת. אין אופציה. נניח עכשיו אני לוקח את החתיכה הזאת ואני רושם את כל הפוטנציאל, את כל האופציות. במסחר במטח יש כמה אופציות, מרוויח, מפסיד, מרוויח חלקי, מפסיד חלקי. אין אופציה גם מרוויח גם מפסיד בו זמנית, אין אופציה כזאת. וזה לך מהתחום שלך. אתה לא יכול להיות אותו רווח, אתה לא יכול בסוף היום, כמה יצא לי, 100 פלוס מינוס. אי אפשר, או פלוס או מינוס. אבל אם אני רושם על הנייר פה מפסיד, ואני רושם פה מרוויח, אז מה זה במקום אחר? אתה לא יכול בו זמנית. למה? ועכשיו אני מסתכל על הנייר, אני רואה מה זה בוא נקרא מילה מפסיד ומרוויח? לא. תבדוק. תבדוק. את הנייר אני רואה? כן, אבל כשרואה אותו אתה לא רואה את המפסיד ולא את המילה מרוויח. נייר, סליחה. אתה רואה בו זמנית את שניהם? אתה רואה בו זמנית את הרקע המאה? בו זמנית. עכשיו אני רואה את הכל. את הכל. אני רואה גם את שלומר עכשיו. כן. זה שאני לא... אתה לא יכול, תקשיב, למרות שאתה צופה, אבל אי אפשר לצפות בכמה דברים בו זמנית. תבדוק, תמיד בחלקיק שנייה ראית את זה, חלקיק שנייה ראית את זה, דבקת אותם, אמרת, זה כוס חצי ריקה שלכם. אי אפשר בו זמנית. תראה, כשאתה מסתכל על זה, או שאתה רואה את הכוס, או שאתה רואה את החצי הריק של הכוס, או שאתה רואה את החצי מלא. אתה לא יכול לראות גם את הכוס, גם את הריק, גם את המלא. אם אני עכשיו יושב עם עיניים פקוחות, ראש שלי, עצומת שם שנמצאת באיזשהו אירוע שהיה בעבר בשום מקום. כן. העיניים שלי רואות או שהן לא רואות? לא רואות. אפשר לבדוק את זה. אה? לא רואות. מה? אפשר לבדוק את זה. איך בודקים? רגע, מאוד פשוט. רק שנייה. הוא ברגע שאתה רואה, רגע, תסביר לו מה אמרת. ברגע שהוא חושב על משהו, החושים זה מנטרל את חוות החושים. נכון. כן. לדוגמה, אם נגיד. אני אוכל לך שזה לא נכון מה שאתה אמרת. תוכיח. אבל אתה לא יכול להוכיח שאתה חושב על משהו אחר. למה אתה יכול להוכיח זה? אבל תן לו שנייה שהוא יגיד את מה שהוא אומר שאתה אומר זה, כי אתה מבריח אותו עוד פעם לכיוון אחר. הוא לא יכול להוכיח שבאותו רגע שהוא ראה שהוא גם חשב על משהו אחר. אתה יכול? אתה לא יכול להוכיח. אתה יכול להוכיח? שגם חשבת על משהו אחר בבוא זמנית? אני מוכיח את זה בכלים שלך. תוכיח. כשאתה אומר שבן אדם ישן, יש מצב שהוא ישן וחולם חלומות, יש מצב שהוא מודע לזה שהוא ישן וחולם חלומות. חלפן. אמרת שיש מצב שבן אדם יושב, שהוא מודע לזה שהוא יושב. בן אדם חכם, מודע לזה שהוא יושב.
אמרת את זה? לא. למה? לא, יש את זה, יש. קודם כל, השאלה מה הכוונה חכם. דבר מוסר, זה שאמרתי, זה לא אומר שזה נכון, אתה צריך להתחיל לבדוק. זה הכי חוזר בו במיעוט, אבל זה הכי מה שהוא מציג. לא, אתה תבדוק, אתה שאתה תבדוק. למה אתה אומר שאני אמרתי? תבדוק. אוקיי, עכשיו, בוא נגיד שאני ישנתי, אני בדקתי. בן אדם ישן, היו אירועים בחדר, בבוקר עשו לו את גנוזה, ושאלו אותו מה היה בלילה בחדר, הוא ידע מה היה בחדר. נו. המחשבות שלו היו פתוחים. נו. המחשבות שלו יכולות שהם היו בכלל בחלומות, והוא היה בכלל בסין, והוא מצא לעצמן, הוא היה אלוהים. מה אתה אומר בזה? כשהחושים שלו פתוחים, אז הרשמים נקלטים, כל מה שנקלט, ברגע שהחושים... זה לא נכון, מה שאתה אומר. מה זה רשימות? אני אוכיח לך שזה לא נכון. אני אוכיח לך שזה לא נכון. אתה יכול לצעוק עליך. לא קרה לך. גם בלעדות אני יכול להמליץ. אני אסביר לך למה הרמתי את הכל. אני אסביר לך. לא, אני אתה יכול להם... אני אסביר לך למה הרמתי את הכל. החושים שלו קבועים, שהוא מוקד מה שהוא רוצה להגיד, זה בדיוק, תקשיב. קרה לך פעם שמישהו אמר לך משהו ולא שמת לב, למרות ששמעת, ואז הוא אמר לך, אבל אמרתי לך, שמע, רגע, אבל אמרתי לך את זה כבר שלוש פעמים. לא שמתי לב, הייתי מרוכז. לא קרה לך. כן, וגם קרה לי שאני אחרי זה הלכתי הביתה, נזכרתי פתאום, בוא נעמוד פתאום, לא אמר לי זה, הלכתי לחפש אותו. נכון. נכון? מה זה אומר? שחלקים שנייה הסתרבצה נכנסה, נכון, אבל אם זה ממש מרוכז, זה יכול להיות שאפילו לא שמת לב ואמרת. לא, אפילו לא שמת לב שזה קרה. זה לא מוכיח, זה אומר שהאינפורמציה נכנסת כל הזמן, השאלה, התשומת לב שלך, היא לא תוריד לאינפורמציה. תלוי, תקשיב, אני אסביר לך. אני אסביר לך, נגיד לדוגמה שיעבור פה משהו, מספר, קו מספר 4. אוקיי. אבל אם זה יעבור במהירות של 1 חלקי, נגיד 1 חלקי כפול מיליון בשנייה, אז אתה לא תראה את זה, שאתה יכול להגיד אינפורמציה נקלטה. נכון. האינפורמציה תמיד נקלטה, אתה יכול להגיד במצלמה, נגיד תעשה ככה, לא משנה באיזה מהירות, פשוט ניקח את הסרט, נעשה אותו לאט פי מיליון, נראה בדיוק את החלקיק של האלקטרון זז מפה לשם. למה? נכון? למה? אבל זה לא, אבל גם כשאתה תראה אותו, זה לא בו זמני, אתה לא יכול בו זמנית לראות אותו ולראות משהו נוסף. עכשיו אתה יכול להגיד, הכל נקלט, השאלה מה הגדרה נקלט? עכשיו, אתה יודע, אתה יודע למה אתה לא רואה פה את הפילים? כי הם רצים מאוד מהר, הם רצים כל כך מהר שאתה לא רואה אותם, אבל הם פה, כשאתה בא לזוז הם זזים. אז אתה יכול להגיד, טוב, אולי יש. לא, מה זה לא נקלט? מה שאני לא יכול... נקלט? יש רב שאתה אומר, זה נקרא נקלט, זה נקרא לא נקלט. לא כל דבר זה נקלט. אבל אם נגיד פחות מחכים שנייה... אבל אני לא יכול להגיד שזה לא קיים. זה שלא נקלט זה לא אומר שזה לא קיים. נכון. לא, זה קיים, אבל זה לא חייב להיות קיים. אז אתה אומר שזה בלתי אפשרי. אז אתה אומר שעכשיו אני יכול להקשיב לך? רגע, אתה עברת נושא, אני התחלתי להסביר לך מבחינת הפוטנציאל. לראות את זה במקום שזה אין הבדל בכלל בין האופציות וגם יש הבדל. זה רמת הפוטנציאל. בדרך כלל אומר שיש חמישה דברים שהשכל של אלוהים שונה משלך, ושאם יהיה לך אותם תסתדר. אחד מהחמישה דברים שאצל אלוהים אין הבדל בין כוח לפועל. אין הבדל בין לפני לאחרי, אין הבדל בין פוטנציאל ללא פוטנציאל, יש אצלו כמה הבדלים, כולם יושבים על אותו נושא. אז זה לא אם הוא אבסולוטי. אתה עושה הבדל. לא, אין אצלו הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. זאת אומרת, הוא מבדיל, אבל אין הבדל בין ההבדל. הוא אומר לך לפני אחרי, אבל אין הבדל בין לפני לאחרי, אבל הוא אומר לך לפני אחרי, אבל אין הבדל בין לפני לאחרי. אז אני יוצא מתוך נקודת הנחה שאלוהים הוא אבסולוטי, והוא לא משתנה לעד, כי הוא מקבל את כל האלמנטים. ומי שרק מקבל צורות ומתעקם וזה, זה אני. זה אני בתפיסה שלי. השאלה, אם בא לך... נכון. מה המצב? נכון. מה נכון? מה אכפת? מה שאמרת נכון? מה שאתה תגיד לו, מה שאני אבל רגע, תן לי להסביר לך משהו. אבל תנסה לראות את הדברים כמו אלוהים. כן, אז אתה אומר, אני אביא אותך למצב. לראות את זה באבסולוט שלו, לראות את הכל בד בבד בו זמני. בדיוק. אתה אומר לי שאתה מביא אותי לשם. סגור. מה הולך? סגור הוא לא סגור, סגור עד באמת. אל תחזור שבוע הבא משהו אחר. סגור. אני חוזר אותי, הכי קל לחזור. אני סגור, אם אתה נצפק למה שאמרתי. הולך. אם אתה תחיל זגזג, אני גם זגזג. לא, אז מה, כל פעם שאני קצת קשה, אז אתה תגיד לי לא, אתה לא מספיק משתנה. לא, אני אגיד לך לא. אז יש גם חברות שלי גם, מה? אתה יכול להגיד לי, אתה... אני לא אומר כלום, אני מספיק, אתה עושה יעבור, אתה עושה ליעבור. סליחה, יש לנו אסכולה אחרת שאומרת, תשב במדיטציה, עד שיהיה לך חסד עליון, תקבל הערה. זה לא עובד, זה מיותר. למה? אני אומר לך, יש יכולת מוגבלת לי,
בשלבים. התשובה היא שברור שמי שעושה מדיטציה יכול, אבל זה לא קשור למדיטציה. למה זה קשור? לזה שהוא יצטרך לעבור למפגש, לשבת להבין את הדברים האלה, ואם הוא יבין אותם, הוא יבין, אם לא, לא, זה הכל. ויש אפשרות שהוא לא יבוא למפגש, כי עושה רק מדיטציה בו, לא? יש אפשרות שבן אדם ילך במדבר, הוא לא פגש אף בן אדם אחר, אני מסביר לך, לא. אפשר את השאלה? לא. אבל אתה הוכחת, אמרת לי במפגש, אמרו לי, אני מסביר לך במדבר, ואין אלוהים, יכול להיות שפתאום אני עכשיו עולה. לא, לא נכון, לא נכון, איזה מילה הוספת? את המילה פתאום, לא פתאום, אמרתי, יש תהליך שכלי, שאם תעזור אותו, אתה תגיע למסקנה, לא אמרתי פתאום. ואם אני אהיה במדבר לבד, אמרת לי שם, נכון, נכון, גם שעזור. זה יכול להיות שבן אדם יושב במדיטציה, ופתאום הוא יעשה לו תהליך שכלי. אז הוא יגיע, לא פתאום, לא פתאום, הוא בטוח יבין. בטוח יבין. אבל זה לא בגלל המדיטציה, זה בגלל שהוא עשה את התהליך השכלי, לא אכפת לי אם זה עם מדיטציה או בלי מדיטציה. ואם הוא ילבש חולצה צהובה במדיטציה, זה יעזור לו? אתה אומר שאמרנו שיש איזשהו מצב מסוים. מדיטציה זה כמו בוא נלבש חולצה צהובה. לא משנה, אני יכול לבדק, עזוב. נכון. יש איזשהו שלב מסוים, תרעד מפחד. אני עושה את התהליך הרוחני שלי דרך זה שאני רואה את מפחד. אוקיי. עכשיו כל פעם אני עומד מול איזה נקודה שאני רואה את מפחד, מתחיל לעשות תהליך שכלי. ככה זה ככה, אני לא אתם לי ביטה בפחד, אני לא... אז כל אחד עושה בצורה מסוימת, אבל תהליך שכלי הוא קיים. נכון. זאת אומרת, יכול להיות תהליך, שאתה עומד הרבה זמן, אני אומר שמדיטציה, אני אומר שמדיטציה, אבל כן, זה מצב שקשה לך. אני אומר שמדיטציה, לא צריך מדיטציה, זה לך למישהו שירביץ לך מכות, יהיה לך קשה יותר מהר. אני גם לא תמצא. זה מה, לא מדיטציה? לא תעשו מדיטציה, מה אני אעשה? אין לי אין. זה בזבוז זמן, אני אסביר לך למה, אתה יודע, בבית ספר של... אבל אתה יכול להגיד שזה בזבוז זמן, זה רק כל פעם מדבר, יכול להיות ש... אני מסביר לך. אבל קודם כל, שילד בכיתה מראה... יש לנו בנק של זמן, של יכולה לעבוד זמן, איך אפשר לעבוד בזמן? אני אענה לך. אני אענה לך. אם אפשר לעשות... אתה מבזבז... הנה, עכשיו אתה מבזבז זמן, אתה לא יודע לענות אותך. סתם, אתה לא מבזבז זמן. אצלך אתה מבזבז, לא את שלי. תקשיב. קודם כל, ילד בכיתה שמראה, ישמע, אומרים לו, תעשה מדיטציה, אומרים לו, לך, תעשה פנים בקיר, תעשה מדיטציה, תתרקד בקיר, שמור עליו בין הסולי הזוז. זה משם התחיל המדיטציה. מה זה מדיטציה? החסידים באו לגורו. אמרו לו, בואו, אנחנו רוצים להיות מאושרים. אמרו להם, תעשו ככה, תעשו ככה, תעשו ככה. לא עבד. כל יום באים, תקשיב, תעשו ככה, תעשו ככה, לא עובד. מה? אמר, בוא נעשה שיטה חדישה. מי שרוצה להיות מאושר, שב שם שתוק. עד שתהיה מאושר, חלש. שם אתה מפשיט את זה יותר לבד. מה? עכשיו אתה תבוא, אתה מבלבל לי את המוח. תגיד לו שלא מקבל את זה, למה אתה אומר לא? אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו. לא, הוא מפשיט את זה, הוא עושה את זה. לא, אני אגיד לך, אני אגיד לך. וכולם טועים. וכולם טועים. וכולם הגיעו לחמות כאלה של חוכמה, שכולם טועים. אתה יודע שהם הגיעו לחוכמה? אני יודע שהם הגיעו לחוכמה. אני יודע שהם הגיעו לחוכמה. הכתבים שלהם, אני יודע, שקראתי את הכתבים שלהם, אני הבנתי שיש בהם חוכמה יתרה מעליי. מעליך. אבל יש להם מעליך. אתה אומר, מעליך. אולי זה מתחתך, איך אתה עושה מעליך? סוג של הגדרה שאמרתי מעלה, זה יכול להיות מתחתך, אוקיי. אבל איך? תבדוק. אני בדקתי, אני אומר לך שזה... אז מה אתה רוצה להגיד? 100 מיליון בני אדם. לא 100 מיליון, גם אלה שעשו את זה אחר כך וגם אלה שעשו קודם. אני אגיד לך. מה זה משנה? אם זה טעות, זה טעות. מה אכפת לי? פעם, 100 מיליון בני אדם חשבו שכדור הארץ שטוח. מה? כולם טועים? כן, כולם טועים. פעם כולם חשבו שפילים מחזיקים את העולם. מה, כולם טועים? כולם טועים. אז תסביר. פעם אריסטו, שאף פילוסוף גדול, גם הוא טעה בדברים שילדים בכיתה א' יותר יודעים יותר טוב מאריסטו.
לך לגוגל, תכתוב מה אריסטו חשב, שהיה הראש של הפילוסופים של יוון, חשב, היה בטוח, אריסטו, המדענים, הכי חכמים, חשבו, אחר כך היום, מה שהילד יודע, יותר ממה שאריסטו ידע. לא ידע. חשב, ידע אריסטו, כמה חכם, כמה פילוסוף, טעם, בדברים בסיסיים שאפילו ילד יודע כבר לא יותר ממנו. אז מה זה אומר? לא אומר כלום. מה, כולם טעו? כן, כולם טעו, מה קרה? מה הבעיה בזה? לא, כולם, גם אתה. אז מה אם כולם טעו? מה זה אומר שזה כולם? זה כמו היה אחד בקבוצה בפייסבוק, אומרים לו משהו, אז הוא אומר, אבל גם בודה אומר כזה דבר, מה, גם בודה טעה? לא, סליחה, אם בודה אמר... מי זה בודה בכלל? בודה, אם בודה אמר שזה, אז זה ברור שזה טעה, אז מה אם בודה אמר, גם בודה טעה, מה קרה? תוסיף גם אותו. איך אומרים, בגיהנום יש מקום לכולם, זה לא משנה, אני רוצה תוסיף עוד למי ש... שאלה, שאלה, אם כל מיני דברים שיש את התהליך השכלי הזה שאתה מדבר עליו? למה? כן. שאלת השאלה יותר חזקה. לא? שאלת השאלה הכי חזקה, אם עכשיו אתה בא בהמצאה מסוימת כזאת חזקה, כמו שאני נמצא עכשיו באר נפט בישראל. אוקיי. אתה יודע, זה מיליון שנה לא מצאו. אז זה תהיה תגלית, זה תהיה הרשה, זה תהיה מניה פתאום בשקל, באלף דולר. אבל אם זה באר נפט, אבל אם זה באר נפט, שכדי לראות אותו, תקשיב, אני אסביר לך. אני גיליתי באר נפט, שהוא הרבה יותר טוב בלגלות באר נפט בבית. עכשיו תקשיב. נגיד שאתה חוזר הביתה, אתה מגלה משהו יותר טוב באר נפט. אתה מגלה איזה עץ שמצמיח כסף. אתה משקיע אותו כל הבית ככה, יצא כסף. אתה מכניס לי להשליות עכשיו? יש לי עצים בבית, אני אתחיל לומר שאתה עושה. תראה, אבל לא, אתה צריך לומר בעץ, אתה צריך מסביב. תחפש מסביב. אני גיליתי משהו יותר טוב, אבל אני אסביר לך משהו. הדבר הזה הוא כל כך טוב, שגם לא בא לו שכולם ייהנו ממנו. לא בא לו, הוא אומר, אני אתה תעמוד בסטנדרטים שלי, ניתן לך לאכול במסעדה הזאת. יש מסעדה הכי טובה, כמו הסופ נאצי, או כאן הכי טוב, אבל אתה צריך לעמוד בסטנדרטים ברף מסוים. חליפה, אז מה, נכון, נכון. ואתה אומר, אלה שרוצים לבוא, אלה באים, אלה בסלקציה לא עוברים סלקציה. יש ברבי נחמן בדימוי, יש ברבי נחמן בדימוי שהוא אומר, הצדיק, הוא מה זה צדיק? אחד שמצא את האבדה. מה זאת אומרת? אבל אני אומר, כל בן אדם שנולד, איך שהוא נולד, הוא מתחיל לחפש. אם הוא מחפש, כנראה שמשהו הולך לאיבוד. הוא מחפש, ועכשיו כל אחד מחפש, מצא את האבדה. עכשיו אני מצאתי את האבדה. עכשיו, אבל בדרך כלל כשאתה מוצא את האבדה של עצמך... אז תחלק. תקשיב, לא. תקשיב, אבל בדרך כלל כשאתה מוצא את האבדה של עצמך, בארון שכתוב, הנה, זה האבדה שלך עם מספר תעודת זהות, שם יש את האבדות של כולם. כאילו, איפה שהאבדה שלך, נגיד, אומר, מצאתי את עצמי, איפה שמצאתי את עצמי, מצאתי גם אותך שם, מצאתי גם אותו שם, כולם, כל מי שמצאתי, איפה שמצאתי את עצמי, ראיתי גם שלד עם השם שלך, עם הפתק, עם המספר כתוב שם. אבל מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, כל אחד צריך ללכת לצדיק, להגיד לו, תקשיב, אני מחפש את עצמי, תביא לי איפה אני נמצא, תביא לי איפה אני רוצה לקבל את עצמי. רבי נחמן אומר, אבל לא ייתנו לך את זה מיד. יבדקו, כשמישהו בא אומר לך, הלך לליבוד, אתה בודק, אתה אומר לו, תוכיח, תביא אותך שזה שלך. תן לי סימנים. רבי נחמן אומר, הצדיק בודק אם אתה שקרן או לא. זה וזה הבדיקה. הוא בודק, עד כמה אתה רציני. סתם, אומר לך כרגע. אם אתה רציני, יש לי כבר מוכן, ארוחת צהריים, קומפלט, מה שאתה רוצה, אתה אוכל אותה פעם אחת, אתה שמח לנצח. מה שאתה רוצה, ואחר כך אתה יכול להמשיך לאכול ולהישאר שמח. מה שאתה רוצה, הכל, נותן לך להיות אלוהים. כך, אלוהים שלך. אתה רוצה להגיד לשם יושב וזוזי שמאלה, תיזה על השמאלה, מה שאתה רוצה, אבל כדי שאני אכניס אותך לחדר הקסמים, שאני אראה לך מה קורה שם מאחורי המנגנון, בשביל זה אתה צריך לעמוד בסטנדרטים. שלך. בדיוק, אני אחליט מתי, ואתה יכול להחליט מתי תעמוד בסטנדרטים שלי. מה הסטנדרט אומר? נבדוק כמה הוא רציני, כמה הוא ישמת, כמה הוא מקמבן, כמה הוא מזגזג, כמה הוא מתחמם. ברגע שאתה תגיד, תקשיב, מה האמת? כך, הנה כנס, זהו. סדור, מה אני עושה? פעם אחת תהיה כנה עם עצמך, הדלת פתוחה. לך טוטה למצב שלי. אל תטוטל, אל תטוטל. תהיה אמיתי, אבל... אבל האמת היא רגעית, עזוב, טוטל זה דרך. לא, מה אני אגיד לבלבל את המוח? מה, יש הבדל בין אמת לזה? תקשיב, אני ביום יום, אני קולט אותך, שאתה אגיד מסדר את המכנסיים. מה הוא חושב בראש לו? למה? בשביל הקופים שיגידו ככה, יגידו ככה, יחשבו ככה, יזה ככה. כל דבר יש לו איזה משמעות, בוא נקשור את זה ככה, בוא נעשה עם, בלי, כל מיני תחכומים. וזה אתה מנתח. רוצים לראות אותך בן אדם נקי, בלי בבית המוח. תגיד, תקשיב, מה קורה פה, לא רוצה כלום, עזוב אותי, תסביר לי מי אני, איפה אני, תן לי, איפה, מה, תן, כך.
תבין, כי העבדה כבר נמצאה. יש לי כבר מספר מוכן, אתה לא... שלחת לי דבר. כבר עדיין כמות. אני לקחת אותה. כן. אבל גם כשאתה הולך לדואר, אמרו לך דוד, אולי זה הוא, תביא זה, למרות שיודעים שזה אתה. נגיד, בבנקים רציניים, גם אם מכירים אותך, אומרים לך, אתה תביא את התעודת זהות, ואתה תחתום ונוודא, ותגדור, בדיוק זה אתה. אבל אתה מכיר אותי, אומר לך, לא מכיר אותך, אתה תביא את הוכיח שזה אתה. לא מכיר לך. לא יודע מי אתה, אתה תבוא את הוכיח שזה אתה. אומר, כרגע אני יושב בממתינה שבבנק הדואר. אתה ממתין כרגע לעצמך, אתה כרגע ממתין לעצמך. ממתין לעצמי, עד שאני אכניס לך... בדיוק, אנחנו, זה כמו יעלום, לוקחים משפשפים עד שירד כל הלכלוך, ואז יהיה אפשר לעשות איתו משהו. אתה בא עוד פעמות בעולם. איזה יעלום? אתה יכול לעשות את יעלום אחרי שאתה משפשפים אותו. לא, אם הוא מנוכלך. אם היעלום מנוכלך במות, מה יש לו? דימוי, דימוי. יש לך יעלום, שהיעלום מתלכלך, אז אתה מנקה, עד שהוא ינקי, עכשיו אפשר להשתמש בו. אני אגיד לך מה אני רואה, אני רואה, כל הזמן מדברים, שאלות, הולכים מככה ומככה, בסוף אני שם את השכל ככה בצד, אני רואה את כל ההתנהלות. שם את השכל בצד. איך אתה שם את השכל בצד? מה שהוא אמר לשכל, נכון? אתה שם את השכל. אני מגיע את זה בכמה שכל. אבל זה שאתה שם אותו בצד, זה השכל עושה. אני לא אמרת, אבל אם אני תמיד, הבנתי אתם חכמים, אני דפוק. לא, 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 אז אני ואתה צריכים להזיל מקום. תדבר, תדבר. אני מוכן לסכם בצד, ואני רואה פה את כל ההתנהלות של השאלות, ואני אגיד ככה, עוד קשת הסוכה, וזה, וזה כל השכל עושה את זה. אתה אומר, תשמע, אני נכנע, אל תזהי כמוך, תעשה מה אתה רוצה, תעזוב אותי. ואז, ואז, ברגע שאתה מרים ידיים, אז יכול להיות שקורה משהו. אז אולי אתה באמת מעבר לשכל. אז כבר לא יכול לקרוא דבר רע. כי אם נכנעת, מה יכול להיות לך רע? כבר נכנעת. אני אומר לסרט, אחי. אם אתה קם בבוקר, אומר אלוהים, מה שאתה רוצה לעשות אותו, תעשה לי. לא, כשאני בא לפה לפגישה, אני בא לפה לפגישה, אני רואה את הסרט שלי, בואי נכנס להיות חכם, ולהגיד מפה ולשם, טוב. ולשחק אותה כשלט, אני לא בצפת. סליחה, לא שלומי, אילנה, יושב ככה על זה. כבר אמרת. לא, אילנה. לא בסדר, נו. אני רואה את השם ככה, כבר אין לו כוח. אמרתי, וואלה, זה הדרך. להנטיש את עצמך עם השכל, ואז כבר אין לך כוח מהדבר הזה, פשוט... אבל זה המצא, אבל זה המצא. יש פוטנציאל, אין פוטנציאל, יש זה, אין זה. לא, זה לא נכון. כי אני מבין את זה, אני לא מתיש אותך מזה, אני מבין את זה. אתה תבין את זה, ואז אתה תדיר בזה, תקפוץ אחד החוצה ותסגור את הסיפור. זה כמו אנחנו בונים פירמידה כזאת, אתה צריך לעמוד על ראש הפירמידה ומשם לתת זינוק. אז זאת אומרת שבפוטנציאל, מה שהוא שאל בהתחלה, יש אפשרות כזאת. להגיד אני לא יודע. זה סתם, זה סתם. להגיע למחשב לא... זה כמו בתוכניות האלה, נגיד שאתה צריך לבנות איזו פירמידה, ואתה צריך לעבור משהו, ואם אתה לא בונה את הפירמידה בדיוק איך שרצו מלכתחילה, אתה לא יכול לעבור לשלב הבא. אתה צריך, ואתה אומר, עכשיו הרבה פעמים לפעמים אתה מתחיל לבנות את זה, ואתה אומר, אם אני מתחיל לבנות את זה, וזה נבנה בצורה מדהימה. איך? אבל בסוף נשאר לך חלק אחד בחוץ. הוא לא נכנס. כן, לא נכנס, כבר לא נכנס. עכשיו תתחיל, אתה אומר... אבל עד שלא הגעת, אבל עד שלא הגעת לסוף, היית בטוח, הנה, אני כבר מתקרב, אני מתקרב, אני מתקרב, אני אתה נשא בסוף יש עוד חלק אחד שאתה לא מצליח להכניס אותו, אתה לא יכול לטפס, השולם לא בנוי. עכשיו אתה צריך לעשות לפרק, להתחיל מחדש, אבל עכשיו אתה צריך להפעיל את המוח. עכשיו תתחיל לחשוב, רגע אחד, מה הדרכים להרכיב, מה ההיגיון, מה הסיסטמה וזה, ואז אתה תגיע לסוף, כי כולם מנסים לרוץ. עכשיו בוא נחזור לסיפור המדיטציה. למה המדיטציה זה מיותר? כי זה מפנה את הפוקוס שלך למקום הלא נכון. זה כמו נגיד... זה היה מפנה בדיוק. לעשייה חיצונית. מה זה עשייה חיצונית? כל עשייה חיצונית דוחפת למשהו פנימי. שאתה עושה שאתה מרצה אלוהים? להגיד למישהו תעשה מדיטציה זה בדיוק כמו להגיד לו תאכל קלמנטינות. או להגיד לו לא בקטיף. או כמו להגיד למישהו תתבונן פנימה, נכון? לא. למה לא? לא. כי מדיטציה זה... כי שאלה. מדיטציה פירושה... מדיטציה פירושה להתבונן פנימה? כן. אז למה אמרת לו מדיטציה? תגיד לו תתבונן פנימה. למה? אז למה להגיד מדיטציה? תגיד לו תתבונן פנימה. זה לא משנה, מה אתה שואל? לא, אני חושב שזה לא נכון מה שאתה אומר. מה לא נכון? אני חושב שצריך להתבונן גם פנימה וגם החוצה בו זמנית. אני לא יודע שתגיד את זה. אני לא יודע שתגיד את זה. אז למה לא אמרת את זה לפני? לתת לך את התחושה שאתה מתוחכם. תודה. רגע, תן לי שנייה ליהנות מהתחושה הזאת. אבל...
המדיטציה זה מזבוז זמן. מה זה מזבוז זמן? זה טוב, כמו כל דבר אחר. יכול להגיד לך, תקשיב, אתה רוצה להגיע להערה, תעזוב את העיסוקים שלך, לך תעבוד בניקיון בית. אוקיי. זהו, כל יום אתה משפשף, שפשף, שפשף, רגע, למה אני חי? מה אני עושה? משפשף, שפשף, למה אני חי? מה אני עושה? אני משפשף בלי לנקות את הבית. טוב. אבל אולי תגיע להערה בסוף. אני מגיע להערה כמו שאני משפשף. זה מתואר, נכון, המדיטציה. אתה מבין? טוב. אין מי שמסתכל מבחוץ עלינו, הוא אומר זה מחלקה סגורה. טוב. זה לא זניבן, זה לא משהו. הבנת? הפוקוס הוא לא למקום הנכון. הפוקוס, להתבורד פנימה, הפוקוס הוא לא למקום הנכון? לא, כי גם לא מסבירים לך מה לברור. כשאני קורא בספריות אלוהים, כשאני קורא בספריות אלוהים. נתק תחות. ואתה כותב להתבורד פנימה, נו? כמעט בכל עמוד אתה כותב, אז תתבורד פנימה. אוקיי. למה אתה מתכוון? מה שאתה עושה הפוך. עצם זה, שאתה אומר, רגע, זה נקרא להתבונן פנימה? אז אתה לא מתבונן פנימה. תעשה משהו שתחשוב שהוא להתבונן פנימה. משהו שאתה תחשוב שהוא נקרא להתבונן פנימה. לעשות משהו שאני חושב? כן. אבל רק שנייה, רגע. אני עכשיו רוצה את תלמיד טוב, אני רוצה לדעת מה זה להתבונן פנימה. אני אגיד לך. לעשות הפוך למה ש... לא, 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 לא. תקשיב, לשתות כוסית זה נקרא להתבונן פנימה בעיניך? מה אתה חושב? לא. יפה. אז הוא אומר, תעשה משהו אחר. תבדוק מה, תבדוק כל מה שאתה עושה, תחפש משהו שעוד לא עשית. לא, לא, לא הבנתי, לא. הוא שאל מה זה להתבונן פנימה. אני אומר, אתה יודע מה זה לא להתבונן פנימה? יש המון דברים שזה לא להתבונן פנימה. אז אותם תעשה פחות, תעשה, או תעשה גם להתבונן פנימה. תנסה לעשות משהו שעוד לא עשית עד היום. תקשיב, בחיים האלה כבר עשית. וזה אומר שזה תהליך שכלי, מה שאתה אומר לי, אתה זה תהליך שכלי, מובנה, ורקיק תתבונן פנימה, אני לא יודע מה זה. מה? עוד פעם? אמרת לי שהתהליך שלך שונה ממדיטציה. אני אגיד לך במה הוא מובנה. אני אגיד לך במה הוא מובנה. להתבונן פנימה פירושו, לעשות משהו שמבחינתך הוא לא לא להתבונן פנימה. עוד פעם, תעשה משהו, תחפש לעשות משהו, שאתה לא תחשוב שהוא לא להתבונן פנימה. יש מבחינת דברים שנקראים לא להתבונן פנימה. אז תעשה מה, תחפש מה עוד לא עשית עד היום, ותעשה אותו. תחפש, יש משהו שעוד לא עשית עד היום. אני יודע מה לא עשית. להתבונן פנימה? כן, לא. אני יודע גם מה זה לא עשית. לא הסתכלת על המחשבות מבחוץ. עכשיו, אבל מה זה בפרקטית? פשוט, מה? אני יודע, אני רואה עליך, רואים? רואים, יש כתוב, לא להתבונן פנימה. אוקיי. טוב, מה שאני אומר, להתבונן פנימה, הכוונה היא, תסתכל, תמעט לעשות דברים שאתה חושב שזה לא להתבונן. לא תפית על הילד הזה, נכון. לא צריך, יאללה,